יצאנו מהמחנה שלקחו אותנו, הרומנים נתנו לנו לצאת. אני הייתי עם אחותי, בעיקר ברכבת נסענו. היינו איזה 30, לא יותר. הגענו באונייה, ואחר כך ברכבת. הגענו לאטלית, ויצרנו קשר עם סבא וסבתא. סבא שלי חשב שאנחנו, שהילדים של מוישק בארץ, והוא חשב, הוא לא ידע, הוא לא ידע. אז הוא חיפש אותנו, וככה הגענו, ידענו שהם בתל אביב, הייתה לנו כתובת, אבא שלי נתן לנו את הכתובת, וככה הגענו לסבא וסבתא. אטלית היה כמו בבית סוהר. היינו שם, אבל היינו, לא היינו עצורים, לא יכולנו לנדות ממקום למקום, אבל הם לא עצרו אותנו, הם היו לצדנו. היינו מרוצים שאנחנו לומדים עברית, ויש לנו מיטה על מה לשקף. אני זוכרת שהתאהבתי במרגרינה. לא ידעתי מה זה מרגרינה בכלל. ואכלנו מרגרינה, וזה היה טעים מאוד.